שלום לכולם, בסרטון זה אנחנו אה, נטפל במה שנקרא לוח סילוקין, לוח שפיצר, ונראה איך מחשבים החזרים של הלוואות קרן וריבית. נתחיל עם דוגמה ונפרט. חברה קיבלה הלוואה בסך של 150 אלף ש"ח לתקופה של 15 שנים, בריבית שנתית של 8%. הלוואה תוחזר בסוף כל שנה באמצעות החזרים קבועים של קרן וריבית, מה שנקרא לוח שפיצר, ואנחנו נצטרך למצוא את הנתונים הבאים של השאלה הזו. 1. חשב את ההחזר השנתי הקבוע של הלוואה. 2. חשב את סך הריבית הכוללת שתשולם בגין ההלוואה. כלומר, איך אני מגיע לחישוב של מה סך כל תשלומי הריבית של הלוואה זו. שאלה 3 קצת מורכבת, כעבור 7 שנים ביקשה החברה לפרוע את יתרת ההלוואה ולפרוס אותה מחדש לתקופה של 10 שנים בריבית שנתית של 10%. חשב את יתרת הקרן לפירעון לאחר 7 שנים, זה סעיף 1, וסעיף 2 חשב את ההחזר השנתי החדש אחת... השנתי הקבוע החדש בגין הלוואה הזו. נחשב החזר שנתי קבוע בגין ההלוואה. אז יש לנו present value 150 אלף שקל זה קרן ההלוואה, התקופה של ההלוואה 15 שנים, הריבית בגין ההלוואה היא 8% לשנה, מדברים על סוף תקופה ומחפשים את הפיימנט, הפיימנט זהו ההחזר הקבוע. את זה אנחנו מחפשים. אנחנו יודעים שבשביל לחפש את הפיימנט, כשיש לנו את הנתונים של ערך נוכחי, כשיש לנו את הנתונים של מספר שנים ריבית בסוף תקופה, אז אנחנו משתמשים בנוסחה הבאה, present value שווה לפיימנט, מחולק ב-r כפול 1 מינוס 1 חלקי 1 פלוס r בחזקת n. <coughs> נציב את הנתונים 150,000 שווה לפיימנט, מחולק ב-0.08 1 מינוס 1 חלקי 1.008 בחזקת 15 הפיימנט שפותר לי את המשוואה הזו הוא ההחזר השנתי הקבוע כמו שהראיתי לכם אז יש לנו ככה 15 שמונה אחוזים, present value 150,000 והpayment שלנו יוצא 17,524, נעגל את התשובה. מה זה אומר? זה ההחזר השנתי הקבוע ל-15 שנים. החזר שנתי קבוע. עכשיו אני רוצה לדעת זה היה א', ב', שואלים אותנו מה סך תשלומי הריבית בגין ההלוואה, ב', סך תשלומי ריבית בגין הלוואה, מספר שנים. כפול ההחזר 17,524 זה קרן פלוס ריבית. נוריד את הריבית, 100, את הקרן 150 ונשאר עם הריבית שזה יוצא 17,524 כפול 15 פחות 150,000. תשלומי הריבית מסתכמים ב-112,860. יש מכירים שנהיה חייבים לעשות לוח סילוקין? נגיד אם עכשיו הוא היה אומר לי השאלה הייתה נגיד אחרי חמש שנים או משהו כזה לא, אין צורך, אני אראה לך כל שאלה איך אפשר לפתור ללא לוחות סילוקין, בסדר? <coughs> <coughs> אז זה היה ב' עכשיו ג', שימי לב, ג', את רוצה לדעת מה יתרת ההלוואה אחרי שבע שנים ג', מהי יתרת ההלוואה בתום שבע שנים. אם אני מסתכל על ציר הזמן, 0, 15, 7, עברו שבע שנים מיום קבלת ההלוואה. נותרו עוד שמונה שנים. ואני רוצה לדעת מה יתרת הקרן. אוקיי? יש לכם רעיון איך נמצא את יתרת הקרן? נחשב אולי כמו שלהם עד עכשיו? עד שבע שנים? ואז מה נשאר? נעשה היוון, לא? נעשה היוון של מה? מה שנשאר לשער. נכון מאוד, נכון מאוד. נאבן את התקבולים שנותרו בשער ריבית. אז זה יוריד לי את הריבית, ישאיר אותי רק עם הקרן. אז כדי... למצוא את יתרת הקרן, נאבן את יתרת התשלומים, אז מה ההיוון של יתרת התשלומים שלי? n שווה לשמונה, הפיימנט שלי הוא לא משתנה, הוא אותו, אותו פיימנט שזה יצא <coughs> 17,524 הריבית שלי נותרה אותו דבר 0.08 אני מדבר על סוף תקופה n ומה אני מחפש עכשיו? אני מחפש את ה-present value, את הערך הנוכחי של יתרת התשלומים מחפשים את הערך הנוכחי של יתרת התשלומים. אז זה אומר שבדוגמה שלנו זה יוצא שמונה שמונה והפרזנט ואליו יוצא מאה אלף שבע מאות ושש, שבע מאות ושבע אם אני מעגל. עכשיו שימו לב, איך בונים לוח סילוקין? בלוח סילוקין יש לי תתרת, יש לי מספר תשלומים יתרת קרן, הנה מצאתי את יתרת הקרן, עכשיו מה אני יכול לחשב? יש לי את הפיימנט, הנה הוא, אז הריבית היא 8%, אז אני יודע להגיד מה הריבית של השנה השמינית, כי זה בתום 7 שנים, אז כאילו איך נראה לוח הסילוקין שלי בשנה 8? הוא נראה ככה, שנה 8 הוא ייראה ככה, זה שנה 8 יתרת הקרן שלי 100, 707. ההחזר שלי הקבוע שבע עשרה תשלום הריבית שלי וקרן אוקיי ויתרת קרן אז מה כאן הריבית שלי 8 אחוז ממה? מ... 100 שבע אז נקודה 0,8 כפול 100, 707 ייתן לי 8,056 ושבע אז מה הקרן שלי 17 פחות 17,524 יוצא 9,467 אז מה יתרת הקרן לתום 7 שנים כלומר יתרת הקרן של שנה שמינית אוקיי לשנה שמינית זה אה, יוצא מה... 707, הנה. אז מה שעשיתי לכם פה זה למעשה הרכבתי לכם את אה, השנה השמינית.